טוב, בוקר טוב לכולם. אני מיכל ואני מנהלת מערך ההשקעות של פיננסים ניהול הון פרטי. והמצגת שלי תעסוק, אנחנו גוף שונה מפסטרנק שוהם, בפעילות שלנו ובראייה שלנו. והמצגת שלי תעסוק בניתוח של האפיקים השונים, אפיקי ההשקעה השונים, ואיך אנחנו רואים אותם בתחזית ארוכת טווח. כשאם מסתכלים על שנה שעברה, על שנת 2017, בעצם אנחנו רואים ביצועים מאוד מאוד חזקים של הכלכלה, וביצועים מאוד, כתוצאה מכך, ביצועים מאוד מאוד חזקים. אויש, צאתי את זה. עכשיו בסדר? וביצועים מאוד מאוד חזקים של שווקי המניות ושווקי האג"ח, גם בישראל וגם מחוץ לישראל, גם בשווקי המניות וגם בשווקי האג"ח. בעיקרון, על פניו, מתחילת השנה, אם מסתכלים מנקודה לנקודה, נראה שברוב השווקים או ברוב האפיקים זה נמשך. המגמה הזאת נמשכת במידה זו או אחרת, כשכן מה שאפשר לראות זה קודם כל שונות בין שוק האג"ח לשוק המניות. שוק האג"ח ירד מתחילת השנה לעומת שוק המניות, ורואים שבחול היו קצת ירידות. אבל מה שכן, ואירן גם ציין את זה, מה שהיה באמצע ומסתתר מאחורי, אי אפשר להסתכל על זה כנקודה לנקודה, באמצע הייתה דרמה לא קטנה, כשבמרכז הדרמה הזאת בעצם פורסם דוח תעסוקה בארצות הברית שהצביע על שוק עבודה חזק מאוד, עלייה בשכר, כתוצאה מכך השוק או המשקיעים ישר נחרדו ופחדו שתהיה עלייה באינפלציה, עלייה באינפלציה מובילה לעליית ריבית, ובאותו זמן השווקים, השוק האמריקאי לא גילם את כל העליות ריבית הצפויות, הוא לא גילם בתוכו, המשקיעים לא האמינו שתהיינה שלוש העליות ריבית, וזה לא בא לידי ביטוי בשוק, וכתוצאה מהשינוי בהערכה הזאת, בעצם מה שאפשר לראות זה את כל האזור הזה, ירידות בשווקים הפיננסיים, גם בשוק המניות וגם בשוק האג"ח, למעט יוצא מן הכלל אחד, שזה השווקים המתעוררים, שהם היחידים שהניבו עדיין תשואות מאוד יפות, תשואות עודפות מתחילת השנה. כשאם מסתכלים על זה, בעיקרון הסביבה הכלכלית לא השתנתה, כלומר עדיין הצמיחה הכלכלית יחסית גבוהה, גם העולמית, גם בישראל, גם בארצות הברית וגם בשווקים המתעוררים, עדיין יש עודפי נזילות, עדיין המדיניות המוניטרית היא מדיניות מוניטרית שהיא ברוב המקרים מדיניות מוניטרית מרחיבה, עדיין הריביות נמצאות ברמות מאוד מאוד נמוכות. אם מסתכלים על הכלכלה העולמית צפויה לצמוח ברמות של, בשיעור של 3.9% במהלך 2018, כששווקים מתעוררים צפויים לצמוח בשיעור של אזור ה-5%, וכלכלות מפותחות צפויות לצמוח ברמות של, בשיעור של 2-2.5%, כשמה ששונה בין הכלכלות, בניגוד לעבר, זה בעצם שונות במדיניות הבנקים המרכזיים, כשהכיוון הוא אותו כיוון. כלומר, אנחנו לאט לאט רואים התכנסות וצמצום של המדיניות המוניטרית המרחיבה, חרף היותה עדיין מרחיבה. בארצות הברית, בגלל שלב מתקדם יותר במחזור העסקים, במחזור הכלכלי, אז אנחנו רואים שם כבר סיימו כבר את תוכנית ההרחבה הכמותית של קניית אג"חים, אנחנו נמצאים בשלבים של עליות ריבית, כשהשנה צפויות 3 עליות ריבית. לעומת זאת, באירופה, ביפן, אנחנו יכולים לראות שיעור ריביות אפסיות ואו שליליות, כשיש שם תוכניות מסיביות של רכישה של אגרות חוב, כלומר מדיניות מוניטרית תומכת עדיין וצפויה להימשך גם לתוך 2018. כשאם מסתכלים גם בישראל, הריבית פה היא ריבית אפסית, הצמיחה הפתיעה דווקא לטובה במהלך השנה האחרונה כתוצאה מצריכה פרטית, התגברות הצריכה הפרטית. ולמרות זאת, ולמרות שוק עבודה מאוד מאוד חזק בישראל, האינפלציה אפסית. כלומר, האינפלציה פה, המחירים כאן לא עולים.
מה שגורם להערכה שלנו שבישראל, בניגוד לארצות הברית, הריבית לא תעלה במהלך 2018. ואנחנו נתייחס לזה בהקשר של שוק האג"ח ובהקשר של האלטרנטיבות לשוק המניות בנוסף לכך. אם אנחנו מסתכלים ונתחיל לעבור על פני האפיקים השונים שניתן להשקיע בהם, אז בעצם יש לנו את שוק, נעבור אפיק, ויש לנו את שוק האג"ח הממשלתיות, כשבשוק האג"ח הממשלתיות, ככלל, אני תכף אוציא מן הכלל, אבל ככלל הריביות אפסיות, הסיכון או הריביות לא מפצות על הסיכון שתמון באפיק הזה. וזה נכון למרבית הכלכלות המפותחות, למעט ארצות הברית. בעיקרון בארצות הברית התשואות עומדות על אזור ה-2.85, משהו כזה, הן עלו מתחילת השנה, עשו עלייה מכיוון, אם היינו היום בתחילת השנה, האפיק הזה לא היה שם, כלומר אנחנו לא אמרנו שהתשואות היו הרבה יותר נמוכות ופחות אטרקטיביות, בואו נאמר את זה ככה, הם עמדו על אזור ה-2.4, לעומתן ביפן התשואה היא 0.05, וזה בין היתר נובע ממדיניות של הבנק המרכזי ביפן לשמור על התשואות לעשר שנים על 0%, זאת המדיניות שלהם, זו מדיניות מוצהרת לשמור על אג"ח לעשר שנים ב-0%, ובגרמניה אפשר לראות שהתשואות עומדות על 0.64. זאת אומרת שמבחינת, אם משווים בין המדינות המפותחות, מבחינת איגרות חוב ממשלתיות, אם מעוניינים להשקיע, בעיקרון האיגרות חוב של ממשלת ארצות הברית מניבות תשואה משמעותית יותר גבוהה, ולכן יש ביקושים, וזה צפוי לתמוך בשוק הזה. מה שיכול להרעיד את השוק הזה, זה בעצם עליות ריבית גבוהות, או יותר עליות ריבית מהצפוי. אם פתאום השכר בארצות הברית, השכר לשעה יעלה, ויהיה חששות מאינפלציה, אז יעלו את הריבית בקצב מהיר יותר, ואז התשואות, אנחנו נראה פה הפסדי הון. האפיק הזה ככלל, וזה נכון גם לישראל, האפיק הזה ככלל, כמו שאמרתי, הוא אפיק שהסיכון שלו גבוה, והפיצוי לסיכון הוא לא מספק. כשאם מסתכלים על מדינת ישראל, מה שאנחנו רואים פה זה את העקום בעצם של הממשלתי הצמוד והשקלי, רואים גם פה תשואות ריאליות, שליליות ואפסיות בטווחים הקצרים והבינוניים, כשגם כאן הפיצוי על הסיכון הוא לא מספק. פה אנחנו לא מפחדים, כמו שאמרתי, הערכה היא שהריבית לא תעלה בשנה הקרובה, ולכן הסיכון הוא לא מיידי. ההשפעה של עליית ריבית מחול משפיעה באופן מאוד חלקי על עליית התשואות ועליית העקומים כלפי מעלה, כשבכל זאת, בגלל הפיצוי הנמוך, אנחנו חושבים שצריך להתמקד באפיקים, באפיק הזה, במח"מים בינוניים, ולא ללכת למח"מים ארוכים, על מנת להגביל את הסיכון. אם מסתכלים על שוק אג"ח החברות בישראל, שוק אג"ח החברות בישראל בשנה שעברה עלה למרות הציפיות שלנו וגם עלה מאוד חזק. מבחינתנו השוק הזה, יש פה אסימטריות, זה נכון גם בארץ וגם בחו"ל, מבחינת היחסי סיכון סיכוי. הפרמיות נמוכות, פרמיות הסיכון נמוכות, הריביות נמוכות, ולמרות ירידות שהיו מתחילת השנה באפיק הזה, כשאתם יכולים לראות בעצם בעמודה האחרונה את התשואות של האפיק, למרות ירידות האלה, האפיק עדיין לא מאוד אטרקטיבי. כשאם אנחנו התייחסנו בתחילת השנה למדד הטלבונד של איגרות החוב של מניות, של חברות נדל"ן, יש עדיין תופעה של חברות נדל"ן שבאות ומגייסות בישראל כספים בגלל ריביות נמוכות יותר ועלויות מימון נמוכות יותר, בחו"ל בגלל עיוות בדירוגי ההשקעה ובהמרה, בסולם הדירוגים ובהמרתו מדירוג בינלאומי לדירוג ישראלי, בחו"ל חברות שמדורגות כאג"ח זבל, פה הן מדורגות ברמות של A, הן באות לישראל ומגייסות כספים בריביות יותר נמוכות ממה שהן היו מגייסות בארצות הברית. אנחנו רואים באמת שהתוצאות שלהן, השנה הייתה ירידה של אזור ה-2% במדד הטלבונד גלובל, שכולל את האיגרות חוב האלה, ועל אף
הירידה במחיר, העלייה בפרמיית הסיכון לרמות של אזור ה-4%, מבחינתנו זה לא מספק כדי להשקיע באפיק הזה. מבחינת אגרות חוב בישראל, אנחנו ממליצים להיצמד לרמות דירוג הגבוהות יותר ולאיכות האשראי הגבוהה יותר ולהיות מאוד סלקטיביים, וגם פה לא לקחת מח"מ ארוך מדי. מה שצריך לצפות פה זה בעצם, אנחנו לא צופים שיהיו פה רווחי הון, ואנחנו כן צופים שפשוט המשקיעים צריכים לצפות לתזרים שהם מקבלים, לריביות שהם מקבלים כתוצאה מהאגרות חוב לקופונים. יפה. ארצות הברית וחול מבחינת אגרות החוב, גם פה מאוד צפוף מבחינת התשואות. מתחילת השנה האפיק הזה סבל מירידות של אזור ה-2-2.5% על מח"מים לא מאוד ארוכים, כתוצאה מעליית התשואות בעקום הממשלתי. והעלייה במרווחים לא הייתה משמעותית, אנחנו גם באפיק הזה נמצאים מבחינת ההשוואה לממוצע ברמות הרבה יותר נמוכות ממה שהיה הממוצע. אם מסתכלים פה על שוק האג"ח בארצות הברית הכולל, אנחנו רואים שהתשואה עומדת על 3.76 עם פרמיית סיכון או שהמרווח של אחוז, סביבות האחוז, אנחנו נמצאים במרווחים יותר נמוכים מהממוצע ההיסטורי. זה נכון גם לאגרות החוב שהם היילד, ולמרות שהמחירים ירדו, עדיין אנחנו חושבים שפרמיות הסיכון לא מספקות באפיק הזה, וגם פה צריך להיות בעיקרון ללכת על הדירוגים הגבוהים יותר, כשבידיעה שהריבית בארצות הברית הולכת לעלות. מה שכן כדאי להתמקד בו זה בעצם האגרות חוב שנהנות מעליית ריבית, שזה אגרות חוב בריבית משתנה, שזה אגרות חוב הלוואות מאוגחות שהן גם בריבית משתנה, והלוואות בחירות שהן בריבית משתנה, ולאו דווקא ללכת על האגרות חוב בריבית קבועה, גם עם התשואות יחסית גבוהות, אנחנו רואים שפרמיות הסיכון מאוד נמוכות. מבחינת אגרות חוב היילד, אם אני אגע בעוד נקודה, אז כמו שאמרתי, פרמיות הסיכון הן יחסית נמוכות היסטורית, ואנחנו לא ממליצים עליהן, למרות ששיעורי הדיפולט ולמרות שרפורמת המס מאוד מטיבה איתם, אנחנו עדיין לא חושבים שצריך למקד בהם את ההשקעה, ומעדיפים ללכת לאגרות חוב בריביות משתנות ולהלוואות בחירות, בהם בעצם יש ביטחונות. בניגוד לשוק הזה. אם מסתכלים על זה, זה כל השוק בעצם של הפיקסט אינקאם בארצות הברית, ומה שאנחנו הרגע אמרתי שכדאי להתמקד באגרות החוב בריבית המשתנה, או בהלוואות המאוגחות, או בהלוואות הבחירות, בעצם אנחנו מדברים על האזור של המח"מים הנמוכים, ואנחנו יכולים לראות שהפיצוי על התשואה הוא גבוה יחסית. מבחינת שווקי המניות אנחנו נמצאים אחרי 9 שנים של עליות מאוד חזקות בשווקים. צמיחה כלכלית תומכת בהשקעה בשווקי המניות, במיוחד לאור האלטרנטיבות שיש בשווקי האג"ח. כשאם מסתכלים על שוק המניות בארצות הברית, שוק המניות בעצם הכלכלה האמריקאית, יש בה שוק עבודה מאוד מאוד חזק, צמיחה חזקה, השקעות הון גדולות שצפויות להיות, עלייה וגידול ברווחי החברות גם כתוצאה מהצמיחה וגם כתוצאה מרפורמה במס, למרות שההשפעה שלה היא יחסית מוגבלת. הבעיה בשוק האמריקאי שהוא יקר, ולמרות העליות מתחילת השנה, הוא עדיין יקר, הוא נסחר במכפילים של אזור ה-17.5, שזה מגלם תשואות של אזור ה-5.7, כששוב, תמיד תזכרו שעל אג"ח ממשלתי אפשר לקבל 3%, ואם התשואות על האג"ח הממשלתי תעלנה, זאת אומרת שהאלטרנטיבה נהיית יותר ויותר כדאית לעומת השוק הזה.
כשכמו שאמרתי, הוא השוק, תכף אני אראה גרף שמשווה בין התמחור של השווקים, הוא השוק היקר מבין השווקים המפותחים, וכמו שאמרתי, הכלכלה נמצאת לקראת סוף מחזור, המחזור הכלכלי, המדיניות המוניטרית היא הכי פחות מרחיבה, היא אפילו מצמצמת, ולכן יש מקום לשלב שווקי מניות אחרים ולהתפזר גלובלית למקומות שבהם אחד, המדיניות המוניטרית עדיין מאוד מאוד מרחיבה ונהנים מצמיחה כלכלית קיימת, מרפורמות, ואנחנו מדברים על השוק היפני והשוק האירופאי מבחינת השווקים המפותחים, ששם מתחילת השנה או בכל התקופה האחרונה אנחנו רואים שהשווקים עברו לצמיחה כלכלית ואפילו מפתיעה ביחס למה שציפו, רמות האינפלציה מאוד נמוכות כך שאין חשש מסיום המדיניות המוניטרית המרחיבה, ביפן יש הרבה מאוד רפורמות כלכליות שאמורות להושש ולגרום לצמיחה גבוהה יותר גם ברווחי החברות וגם בכלכלה עצמה, והתמחור של השווקים האלה אטרקטיבי ביחס לתמחור של השוק האמריקאי. כשאם מסתכלים על השווקים המתעוררים, הצמיחה שלהם בממוצע צפויה לעמוד על אזור ה-5% בהובלת השווקים של סין והודו. שני השווקים האלה הם שווקים שהכלכלות שלהם מבוססות הרבה מאוד על ביקוש מקומי, הן צומחות. התמחור הוא אטרקטיבי ביחס לשוק האמריקאי, ואם מסתכלים על בעצם רמות המכפילים שיש בשווקי המניות השונים, העקומה האדומה זה בעצם השוק האמריקאי, שאר העקומות זה באמת השוק היפני, השוק האירופאי והשווקים המתעוררים, כולם נסחרים במכפילים נמוכים יותר ונהנים מסביבה שתומכת יותר בשוק המניות. ככלל, מה שאנחנו רואים זה שפרמיות הסיכון בשווקים התכווצו, השווקים הרבה יותר מסוכנים עכשיו, התמחור שלהם הוא הרבה יותר גבוה ולכן הם ימשיכו להיות רגישים לידיעות ולחדשות שיגיעו ולנתונים הכלכליים שיזרמו. אנחנו צופים שהתנודתיות שראינו בתחילת השנה תימשך לאורך השנה, בניגוד לשנה שעברה שהייתה היסטורית יוצאת מן הכלל מבחינת התנודתיות, כלומר התנודתיות הייתה נמוכה היסטורית, ולכן צריך לצפות בעצם שהתנודתיות הזאת תימשך. כשהאיומים על הכלכלה או האיומים על השווקים של המניות והאג"ח, קודם כל אם נראה שהאינפלציה מרימה ראש מעבר לציפיות, זה יפגע בשוק המניות והאג"ח, זה יביא לשינוי של המדיניות המוניטרית, זה יביא לעליות ריבית וישנה את המפה או את המשחק בעצם. כתוצאה מכך יכולה להיות התמתנות של הצמיחה, כבר צופים שבהמשך 2018 וב-2019 הצמיחה תתמתן. האטה חדה בסין, מה שלא נראה כרגע, היא פרסמה לפני יומיים או יום אפילו נתוני צמיחה מאוד מאוד חזקים, צמחה הרבה מעבר למצופה. שינוי במדיניות סחר חוץ, קשה מאוד לצפות איך הנושא הזה יתפתח וצריך לעקוב אחריו, אבל הוא בהחלט איום. ובהחלט יש לו השלכות על השווקים השונים והתפתחויות גיאופוליטיות שונות. כשאם אנחנו מסתכלים על זה, אנחנו עדיין, למרות הירידות בשוק האג"ח, מעדיפים את שוק המניות על פני שוק האג"ח. אנחנו צופים שהתשואות בשנת 2018 גם הלאה תהיינה נמוכות מהתשואות בשנת 2017, ואנחנו צופים בגלל התמחור הגבוה של השווקים ופרמיות הסיכון הנמוכות, אנחנו צופים המשך תנודתיות, כשבגלל שאנחנו נמצאים אחרי עליות, בגלל שהתמחור גבוה, בגלל שהקורולציות בין הנכסים בתוך השווקים מתחילה לרדת, יש מקום לניהול סלקטיבי וניהול אקטיבי, ויש לזה העדפה על פני השקעה היום במדדים, במיוחד בארצות הברית. בארצות הברית אנחנו חושבים שצריך להתמקד, כמו שאמרנו, לא אמרתי את זה, צריך להתמקד בסקטורים שנהנים מעליית ריבית, כמו הסקטור הפיננסי לדוגמה, זה מבחינת המניות, להתמקד טכנולוגי.
שנהנה מהשקעות און שצפויות להיות. מי שאמיץ יכול גם להיחשף לסקטור האנרגיה, ששם אבל הוא הרבה יותר תנודתי, והמחירים סוף כל סוף התייצבו וייהנו מהמשך צמיחה כלכלית. ולפזר גלובלית מחוץ לארצות הברית לשווקים אחרים, מעבר לשיעור שהם נמצאים בכלכלה העולמית. ודבר אחרון שחשוב לציין, אם אתם רואים פה בשורה האחרונה, יש בעצם אפיק שנקרא אפיק של נכסים אלטרנטיביים. האפיק הזה זה אפיק שכולל בתוכו נכסים שקשורים בשוק ההון או מתבססים על אסטרטגיות בשוק ההון. אני מדברת על נכסים שאין להם קורלציה לשוק ההון אלא לכלכלה העולמית, ולשלב מכשירים של חוב לא שכיר שמניב תשואות גבוהות יותר, הרבה פעמים בריביות משתנות ונהנה מעליות ריבית ולא נפגע מעליות ריבית, עם איכות אשראי הרבה יותר גבוהה ועם ביטחונות, ויש מקום לשלב את זה בתיקים על חשבון החוב גם בישראל וגם בחו"ל, שמניב תשואות נמוכות, פרמיות סיכון נמוכות ואופציה לתנודתיות. זהו.